לא ככה זה נראה. פשוט מאוד אני לא מצאתי חולצות גולף, אז אמרתי נעשה לי שרבול שהוא יהיה עבור כל החולצות שלי עד שאני אמצא חולצת גולף. אגב עשיתי את זה סריגה בלי מסריגה, הכל רק עם האצבעות, וככה זה נראה. טוב, אחרי שסיימנו לסרוג את כל הצורה, כולל השקע לסנטר, כעת אנחנו צריכים לחבר את שני הצדדים. אז בואו נראה איך עושים את זה. מקפלים אותם אחד לשני. וצריך לראות איפה זה יוצא פה, זה יוצא פה ממש מהקצה. אז גם פה אנחנו ניקח את הקצה. יש פה את החלק הזה ויש פה את החלק הזה. וננסה לחבר את זה לחלק הזה. זהו. וכעת שיש לי מקום, הכנסתי לקצה ו... נכניס עין נוספת פה, וזה בעצם עבודה כפולה, אני צריך להכניס גם פה וגם פה, גם פה וגם פה. רגע, זה נראה לי לא טוב, נתחיל מההתחלה. נכנסתי פה, עכשיו אני נכנס כאן, ועכשיו נכנס בעין המקשרת, ושוב פעם נכנס פה, נכנס פה. אני בודק מאיפה זה יוצא, זה יוצא פה. וצריך לדאוג שהלולה הזאת תתקדם, אז מכניסים בתוך הלולה. עכשיו היא תתקדם, ואני פשוט מותח את זה. טוב, ככה זה נראה לי אחרי שסיימתי. יש פה חלק נמוך יותר והחלק שמאחורה הוא גבוה יותר, ואני רוצה לבדוק האם אני יכול כבר להכניס את החוט פה בפנים ולסיים את העבודה, אבל אני קודם כל בודק על הראש ורק אחר כך נחתוך את החוט. אז בואו נבדוק. טוב, ככה זה נראה. פשוט מאוד אני לא מצאתי חולצות גולף, אז אמרתי נעשה לי שרבול שהוא יהיה עבור כל החולצות שלי עד שאני אמצא חולצת גולף. אגב עשיתי את זה סריגה בלי מסריגה, הכל רק עם האצבעות, וככה זה נראה. אני שמח מהתוצאה. בגלל שעשיתי את זה עם חוט עבה זה קצת מקבע את הצוואר, אבל בתור התחלה זה נחמד. עכשיו מה שטוב בזה שזה מאוד גמיש, ולכן אפילו שזה צמוד לצוואר זה יכול להיכנס מעל הראש. אז עכשיו אחרי שבדקתי וראיתי שזה מתאים, עומד בדרישות, במידה, אז אני צריך עכשיו להכניס אותו לבפנים ולעשות קשר. לא הכנסתי אותו לבפנים עכשיו. אתם רואים? כעת זה בפנים. אם אני אחתוך את החוט לא יראו אותו מבחוץ. אני עושה רק גימורים, אני עובר על כל השורה הזאת,
בגלל שזה לא נראה משהו. כאן יש קפיצה וזה, ננסה לסדר את זה. על הדרך אתם יכולים כבר להבין איך אני עושה סריגה ידנית. בלי מי שכבר יש לו מושג בסריגה, יכול לראות ולהבין איך אני עושה סריגה, בלי מסריגה, ואם יהיה ביקוש בתגובות למטה, אני אעשה סרטון מיוחד עם הסבר למתחילים איך לעשות סריגה בלי מסריגה. אני מבסוט לגמרי שאפשר לעשות סריגה בלי מסריגה, הכל עבודת יד. הפעם הראיתי לכם דוגמית איך זה עובד עם בד. זה בעצם רצועה של בד מגולגלת, ויש לה תכונה שהיא מאוד גמישה. אבל בפעם הבאה יכול להיות שאני אראה כבר על חוט שהוא לא גמיש, חוט קוטנה שהוא לא גמיש. יאללה בינתיים לטעות. אגב, כן, אם אתם רוצים לראות בתגובות, תגידו לי, אני אעשה מדריך איך עושים סריגה ללא מסריגה. ממש למתחילים. אם אתם אוהבים שאני משתף אתכם, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון. ככה תהיו מעודכנים על כל סרטון חדש.